שלום לכולם. ואגב, כמו שאמרתי, אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשיים לשאול במהלך הדיבור. כאילו בין אם בא להמשיך את הפלואו. אז, אני חושב מה שמציג כאן זה מה שעבדתי במהלך הקיץ. ראשית כל, תודה רבה לכל מי שעזר לי, תודה רבה למי שקיבל אותי לעבודה, והנחתי במהלך העבודה, וגם עזר לי לפעמים שנתקעתי ואחד מאחרים לא היה. You know who you are, לא שיש הרבה אפשרויות. טוב, אז מה זה הפרויקט? גילו ניורופפטידים חדשים בעזרת Machine Learning. אז, אוקיי, אז על מה זה מתבסס? אחד על ניורופפטידים ושני על Machine Learning. אז למי שלא יודע מה זה ניורופפטיד, אוקיי, נגיד זה ככה, מי כאן יודע מה זה ניורוטרנסמיטור? סרוטונין, דופמין, אדרנלין, נורודרנלין. אוקיי, ניורוטרנסמיטורים זה הדברים הבסיסיים שעושים לנו מודולציה במערכת העצבים ובמוח. בעצם זה כשמדברים על קמיקלים במוח שגורמים לכם להיות עצבניים, שמחים. שהוא עושה את עצמו כאילו הוא יודע את זה, אבל לפני חודש הוא לא ידע את ההגדרות האלה, נכון? לא, ניורוטרנסמיטור ידעתי, אני לא... לא, אבל את ההגדרות של ניורופפטיד... כן, לא היה לי שמץ מה זה. כן, אפילו את כן, אוקיי. כן, ניורופפטיד זה היה... כן, מחוץ לסקאלה, כן. כן, אז כאילו ניורוטרנסמיטורים זה משהו יחסית ידוע וגם אין בזה מגוון עצום. כאילו, יש בזה שונים, אבל עדיין זה משפחות ביוכימיות יחסית מאוד ידועות. והם כאלה שנשלחים בין סינפסה לסינפסה. כאילו, תא הזה מפעיל על התא הזה שזה יפעל, ואז זה גורם לכם לשמוח או הסגנון. ניורופפטידים זה משהו שונה. אוקיי, ראשית כל, אני מקווה שכולנו זוכרים ביולוגיה 101. שרשרת פוליפפטיד זה מה שמזה שמסונתז, ואז מזה יש לנו בסוף חלבון. עכשיו, פפטיד זה פשוט חלבון מאוד קצר. Peptides are just short proteins. אז, מה מיוחד בניורופפטידים? ראשית כל, כפי שבשם, הם מסונתזים. הם באופן דומה לחלבונים, זה לא כמו הקמיקלים האחרים. ובנוסף לכך, הם מאוד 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 קצרים. יש הרבה מהם שהם רק עם 5 או 9 חומצות אמינו, שחלבון ממוצע הוא יכול להיות בטווח הזה, אבל הוא יכול להיות גם עשרות אם לא מאות ואלפי חומצות אמינו. וגם עוד דבר שיש בהם מגוון עצום, יש עשרות אם לא מאות, אם לא אלפים או עשרות אלפים, שיחסית מעט מאוד ידועים ומעט מאוד ידעו עליהם, וגם זה מאוד מאוד בעייתי להתחיל לחפש עליהם, כי הכלים הביולוגיים הם, מה לעשות, הם מוגבלים לעומת הכלים הגיאונופורמטיים. זה מאוד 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 קשה להתחיל לחפש חלבון לא ידוע בעל רצף קצר, במיוחד בגלל שזה דברים שמסונתזים קודם כל על שרשרת ארוכה מאוד, על פוליפפטיד ארוך, שהוא נגזר ונחתך ומעובד, ושרשרת אחת זה מייצר כמה פפטידים או כמה פפטידים שונים או מאותו סוג, ואז הם עוברים עוד עיבוד ועוד שינוי, ואז מוצאים בחבילות קטנות. זה בלגן, זה מגוון עצום, זה כאילו די כזה דארק מטר של העניין. ומה עוד? ועוד דבר לגבי אופי הפעולה שלהם, איך שמבדילים אותם לעומת ניורוטרנסמיטורים, זה כאמור, בנוסף לעניין של הסינתוז, גם זה שהם פועלים על אזור. דוגמה לזה זה nitrous oxide, laughing gas, שזה בעצם זה כמו ניורוטרנסמיטור, אבל זה פועל כגז, זה מתפשט על אזור מסוים, זה לא פועל אחד על אחד, זה פועל על אזור מסוים. או דוגמה אחת, שיש הרבה ניורופפטידים שמעורבים במודולציה של כאב, או סוגי כאב מאוד ספציפיים, אז שהם פועלים על אזור מסוים בגוף, מאיפה שהם מסונתזים ופועלים או נשלחים לשם, ולא סתם מועברים לאזור מסוים, ואז מועברים אחד על אחד. אז החלק השני, שזה לחצי מהקהל יכולים ללמד קורס טוב, קצת יותר מחצי במקרה הנוכחי, למעשה 80%. אני לא בעסק, אני לא מלמדת Machine Learning. גם אני לא. אוקיי, מעולה, חצי. בסדר, נשארנו מחצי. נפלא. אוקיי, מה זה Machine Learning? זה באופן מאוד בסיסי, זה דרך לגרום למכונה שתעשה לנו משוואת רגרסיה, שזה, אני מקווה שכולם יודעים. יש מישהו שלא זוכר מה זה רגרסיה, זה בסדר לשכוח את זה. אוקיי, כולם יודעים? מעולה. אז זה לעשות משוואת רגרסיה שתחלק לנו בין מה שכן ומה שלא. אז סתם לדוגמה, נגיד שיש לנו כל מיני גידולים שונים, שעל ציר X יש לנו את גודל הגידול, והוא או זה סרטני או שזה לא סרטני. אז אנחנו יודעים, יש לנו הרבה מאוד דוגמאות ידועות של גידולים בגדלים שונים שהם לא סרטנים, ודוגמאות ידועות שהם כן סרטנים. אז אם אנחנו רואים שיש לנו שהרוב
ימינה מהגודל נגיד, לא יודע, 50 סנטימטר זה ממאיר, ושמאלה לזה, כלומר פחות מ-50 זה לא ממאיר. ויש לנו גידול שנגיד 90 סנטימטר, אז סביר להניח שנגיד למטופל ללכת לממיוגרם במהירות האפשרית. זה לא דבר, או דוגמה קצת יותר חזקה, נגיד שיש לנו מישהו שמרוויח $10 מיליון לשנה, הוא שחור, הוא גובה 2 מטר, הוא גר בשיקגו, והוא משחק כדורסל 5 פעמים בשבוע או יותר. מכל החתכים האלה, אנחנו יכולים בעצם להגיע לסבירות די טובה שהוא שחקן ב-NBA. שכל אחד מהדברים האלה בנפרד, זה לא היה עוזר לנו בכלל. להגיד שמישהו שחור לא אומר שהוא ב-NBA. להגיד שמישהו מרוויח $10 מיליון בשנה, יכול להיות שהוא עובד בנדל"ן. או שאולי שהוא קרייג ונצ'ר, לא יודע. אבל למעשה כל היופי בדבר הזה, שאנחנו משתמשים במכונה ובשיטה של ה-SVM, Support Vector Mechanisms, זה שאנחנו יכולים לעשות קו כזה, קו חיתוך של מעל לזה מה שכן רוצים, מתחת לזה מה שלא רוצים. שאגב, זה אפשר להיות קצת פאזי, יכול להיות שדוגמאות שכן ולא. כל העניין של הקו רגרסיה זה שהוא חותך ככה שיחסית הרוב של הכן הם בכן והרוב של לא הם בלא. זה יכול להיות קצת יותר קונסרבטיבי או ליברלי, שאולי רוצה, פחות אכפת לנו שיש דוגמאות שהן בכן ולא בלא, או שיכול להיות מאוד קונסרבטיבי. שנגיד אנחנו רוצים לשים כאן שאם זה קצת ספק שזה ממאיר, אז נסמן את זה כממאיר, כי אנחנו לא רוצים לפספס אף אחד. אבל בדרך כלל זה כזה משהו באמצע. תוראים כאן דוגמאות שכן, דוגמאות שלא. וכל היופי שכאשר אנחנו משתמשים במחשב, אז אנחנו בנויים לחשוב על 3 מימדים, 4, ציר X, ציר Y והרדיוס, שזה נחשב ציר R מסתבר. אבל עם כל העניין, אבל עם מחשב אנחנו יכולים בעצם לעשות משהו מאוד פשוט. אנחנו יכולים לעשות קצת אלגברה לינארית ולהתחיל לעשות את זה בהמון מימדים. מה זאת אומרת המון מימדים? זה מתכוון שאנחנו על כל אחד מהתכונות אנחנו עושים את הדבר הזה ואז ממפים את זה. כלומר שאנחנו יכולים לשלב המון תכונות ועל כל אחד מהם לבדוק ולהשוות. זה יותר קל לראות את זה מהתמונה מאשר להסביר האמת. אבל כאילו בעצם מה שהעניין הוא שאפשר לקחת הרבה מאוד תכונות ועל כל אחד מהם לעשות את הקו רגרסיה הפשוט הזה, פשוט לעשות את זה על הרבה פעמים. כאילו קיוב, הייפר קיוב, קיוב של 5, 6, 7 ממדים. אפשר לעשות את זה כמה פעמים שרוצים, במטרה שבסוף לסנן החוצה את מה שאנחנו רוצים. שנגיע לזה שמצאנו את מייקל ג'ורדן ולא את, אני לא יודע, או.ג'יי סימפסון. וויל סמית. הוא לא גר בשיקגו. בעצם הוא כן גר בשיקגו, ראיתי את הדירה שלו. בכל מקרה, אוקיי, אז מה עושים עם שתי הדברים? אלא יש לנו ניורופפטידים, ממש קשה למצוא אותם, הם מאוד מגוונים. עוד דבר מאוד חשוב שלא ציינתי, האמת, יכול לכם לחור בזה, זה שעם המשין לרנינג, מה שאנחנו מחפשים לעשות בשביל למצוא תכונה, זה לקחת את הדבר ולהפעיל את זה בתור פיצ'רים, בתור תכונות שאנחנו יכולים לשים על זה באופן קוונטיטטיבי. נגיד שיש לנו עניין של גובה, אנחנו יכולים לרשום איזה גובה הוא. יש תכונות שהן בינאריות, כאילו 0 או 1, אבל הרוב זה על סקאלה מסוימת. אז אנחנו רוצים נגיד לקחת על הזה של משכורת, האם הוא מרוויח מעל 10 מיליון. מבחינת הגובה, איזה גובה הוא. כמו כאן, זה דבר נע על רצף. אז מה אנחנו עושים עם זה ביחד? אנחנו רוצים לגלות ניורופפטידים חדשים בעזרת האפיון כל התכונות כפיצ'רים ולמידת מכונות. אז מה אנחנו עושים? אוקיי, דבר ראשון שעושים זה להגיד סט של פלוס וסט של מינוס. מה זה הפלוס? זה הדברים שהם כן. מה אני כן רוצה? אם אני מחפש ניורופפטידים, אז הסט שלי של הפלוס יהיה ניורופפטידים. ידועים, מזוהים, מסומנים, ידועים וכל זה. סט של המינוס זה דברים שהם לא ניורופפטידים, שזה דווקא יכול להיות שונה. יכול להיות שרוצים למצוא סט שלילי שהוא שונה מאוד, שהוא מאוד דומה, תלוי איך אנחנו רוצים להבדיל. אם אנחנו מחפשים לדוגמה שחקנים מצטיינים, יכול להיות שנחפש שחקנים לא מצטיינים, יכול להיות שנחפש שחקנים בתחום לא מצטיינים, יכול להיות שנחפש שחקני כדורסל לא מצטיינים לעומת שחקני כדורגל מצטיינים, כי זה מספיק החיתוך של התכונות ששונות, זה גורם להבדל עצום. זה בכל מקרה זה שלב שהוא יחסית גמיש, זה היה חצי מהעבודה שלי השבוע. אז אנחנו חושבים על מה אנחנו רוצים כן ולא, של ניורופפטידים ולא ניורופפטידים, מהמאגר של יוניפרוט, שלמרות הבעיות שלו הוא עדיין גדול וזמין, יש משהו כמו 600 ניורופפטידים ידועים מכל המינים הידועים, שזה מספר אפסי,
ממש ממש אפסי. אז דבר הבא, לזהות קצת... איפה יש לך תחושה למה המספר הנכון? כשאתה אומר שהוא אפסי? אתה חושב שיש 6,000 או שאתה חושב שיש 620? מהבחינה זו שידוע 600 דוגמאות של משהו מתוך המאגר של הידועים ומתוך המאגר בכלל זה נמוך, הייתי אומר. אבל אין לך סיבה טובה להגיד את זה. כלומר, לא, אני מבינה מה שאתה אומר. אתה אומר, מאגר היוניפרוט הוא עתיר ממדים. יש לנו רק 600. אני שואלת, או לפחות שווה להשאיר שאלה פתוחה, האם אנחנו חושבים שהדגימה הזו היא קטנטונת, היא בעצם מספרת את רוב מה שיש, או שהיא מספרת את רוב מה שיש ליצור שחקרו אותו עד הסוף? זאת אומרת, המספרים האלה צריך להיזהר טיפה באיך לדבר עליהם, כי למשל דרך טובה לחשוב על זה, זה נניח שהיינו לוקחים יצור שחקרו אותו הכי שאפשר, מה המספר אצלו, ואז אתה מקבל תחושה, בסדר? זה פשוט אין, בלי רפרנס זה מאוד קשה להגיד, אמירה כזו היא לא קונטטיבית. רק חלק מהעניין שאני אומר שזה מספר קטן, זה שיחסית יש הרבה מאוד חיות שזה לא ידוע, שהם פשוט לא יודעים אם יש לזה ניורופפטידים או לא יודעים אם משהו הוא בכלל ניורופפטיד. כי גם כאמור זה... זה נכון, כי אין להם אנוטציות בכלל. גם לא יודעים את הקינה הזאת שלהם, זה לא... או שלא. מספיק שלכל יצור יש ניורופפטיד אחד. נכון. יש מאות אלפי יצורים. וזה דברים שהם שונים, זה חלבונים. לא, אבל כמה כאלה יש להם מוח? החיידקים לא קשורים, הזה לא קשור, הערכיה לא קשורים. הסינגל, האיס לא קשורים, בשאר היוקריות הרב-תאיים. צמחים לא קשורים, זאת אומרת, אתה נשאר עם יוקריותים רב-תאיים, שזה מספר גדול, אבל עדיין, כן. העניין שכפי שנאמר, יש המון מגוון. מדובר כאן על חלבונים שפועלים באופן שונה מדברים. זה לא כמו, יש נגיד קולגן, זה חלבון שלנו אותו דבר בין היצורים, אבל דבר כזה הוא, יש שונות רבה. עכשיו, כפי שנאמר, השלב הבא זה לחשוב על כל מיני פיצ'רים שונים, שבזה היה הרבה עזרה בחלק מהאמרים, חלק הספרות קיימת. כן. אני רגע חוזר אחורה, קודם אמרת לנו שמסנטסים את הפפטיד הזה, ואז תחשוב אותו, איפה כל זה מתבצע? בתוך התא, גרעין התא או בציטופלזמה. אבל באיזה תאים זה? יוקריוטים, זה מתרחש בתאים שונים. זה מתרחש בתא ואז זה נשלח מהתא החוצה אל אזור מסוים ומתפשט שם, או מתפשט מהתא אל אזור מסוים. אבל זה בתאי עצב, זה בתאים כאילו... תליה, נוירוני, מה עושה את זה? אני לא זוכר כרגע. בעיקר תאי עצב, וגליה אין שום ספק שהם גם מעורבים במשחק הזה, אבל זה קורה בעיקר במוח, או במערכות רבייה. זאת אומרת, כל מיני הורמונים שצריכים הנאופפטידים מאוד קשורים להתנהגות, לדברים שהם מאוד סיסטמיים. למשל, באיזה זמן האפליזיה תטיל את הביצים, באיזה טמפרטורה, זה החבר'ה האלה שולטים בזה. זאת אומרת, יש פה משהו שמאוד התנהגותי, של ליינג אג וכאלה. ועוד שאלה, גם ציינת שהם משפיעים על אזור קודם, שהם לא אחד לאחד, אז נגיד זה קורה בתא עצב, איך שאנחנו חותכים ועושים את העיבוד הזה, עכשיו איך הוא מגיע לתאים, כאילו, מה הוא פשוט בדיפוזיה, הוא עובר ומשוטט לו שם? דיפוזיה ומגיע ומתחבר אל הרצפטורים. כן, כן. או במקרה של הנייטרוס אוקסייד מתפשט דרך הממברנה לדעתי, אבל עליו אני לא מומחה. נייטרוס אוקסייד הוא גז, הוא בכלל לא שייך למשפחה הזו. ביקשתי אצל הרופא שיניים, אבל אמרו שלא צריך. מאוד עצוב. אני גיליתי שנתנו לי פעם שהייתי בן 6. צרח. זהו. I can see that happening. אז כפי שנאמר, חיפשנו כל מיני פיצ'רים, שזה כאמור תכונות קוונטיטטיביות שאני יכול לשים עליהן מספר ולאפיין, בשביל להשתמש ולאפיין. ואז להמיר זה שפה מתמטית ואחר כך שפה לוגית, quantify, codify. ואז בסוף מה שרצינו לעשות זה להסיד את זה למכונת למידה, במקרה שלנו SVM, שזה כמו שאמר זה עובד על וקטורים בהרבה מאוד מימדים, שזה מכונה יחסית פשוטה, אבל היא למרות זאת היא מאוד מאוד יעילה וגם קלה לשימוש, יש כאילו די הבייסליין שממנו אפשר לקפוץ. אז בסוף זה יהיה עניין של לבדוק שזה באמת נכון, וזה נגיע בהמשך. אז מה זה קצת פיצ'רים? אם למישהו זה מעניין, סתם, כל פיצ'ר זה כאילו, זה לא של אם יש לך 20 פיצ'רים הם יותר שווים מפיצ'ר אחד. זה פשוט, זה שרושמים את המספרים, זה עניין להגיד כמה נקודות מידע זה שמשתמשים בהם להשוות. אז,
יש כל מיני פיצ'רים, דבר שהיה לנו מאוד חשוב, במיוחד למיכל, זה היה העניין של לדאוג שזה יהיה תכונות שאפשר לדעת רק מהרצף הראשוני, לא להתחיל להסתבך עם דברים תלת-ממדיים או תיאוריות לגבי הצור, או... כאילו זה היה צריך להיות דברים שאפשר למצוא מהרצף הראשוני, דברים שאפשר לנתח באופן בסיסי, מתמטי או קומבינטורי או ידע ביוכימי, איך אומרים? דברים שאפשר לדעת גם עם ידע של ממש ברמה של התיכון, הרבה מהדברים. הטריק זה היה לשלב את זה ולחפש את זה ולעשות את זה קצת משחקים קומבינטוריים. רק אני אגיד שהמוטיבציה היא לא כדי לעשות את זה פשוט, המוטיבציה היא שגנומים זה מה שיש לנו. אז כשיש לנו גנום של יצור שלא ראינו אותו, זה מה שיש. לא יספרו לנו איך זה נראה במרחב ואיך למדל אותו בכל מיני מצבים של... זה העולם שלנו. אז אם אפשר, פה אני חושבת רוב העבודה שלך הושקעה בטבלה הזו. ואגב, עוד דבר חשוב למדי, כמו שאמרתי מקודם, יש ספרות קיימת שחיפשו דברים בסגנון. העניין הוא שיש כאלה שחיפשו על ב-similarity based ויש structural based. כאילו דמיון רצף ודמיון מבני. שזה שתי דברים די שונים. העניין של הדמיון רצף זה אם נגיד יש לי AAG ואני רואה AAT, או כאילו אני מדבר על החומצות אמינו, לא על ה-DNA, אז אני אומר, אוי זה דומה נפלא, הבדל שלה רק בסיס אחד. אבל AAG ו-AAP, כאילו שיש פרולין, זה מאוד מאוד שונה. ובנוסף לכך שיש לנו רצף של 50 חומצות אמינו או 150 חומצות אמינו ויש לנו 40 חומצות שונות, יכול להיות שזה מאוד שונה, אבל אם יש להם אותה פעילות אז יכול להיות שזה לא כל כך משנה אם אנחנו מחליפים, או שיש אזורים שהם נחתכים החוצה כחלק מהעיבוד. וגם באמת במחקרים שהשתמשו ב-similarity based, התוצאות שלהם היו עלובות למדי. בדרך כלל הביאו את זה כדוגמה כמה לא לעשות. אז שיטה אחרת, שהיא קצת יותר מסובכת, אבל הרבה יותר פוריה, זה לחפש על... רק להגיד מילה, אנחנו נכנסים פה קצת באמת להמצאה יותר כללית, אבל רק מילה, כי אנחנו כבר אמרנו את זה, זה שזה נוירופפטידים, ואולי גם קצת טוקסינים, הם בדיוק הדוגמה ההפוכה לכל מה שמלמדים על חלבונים. כאילו הרצף לא חשוב, הם עוברים מהר מאוד, אבולוציה, בדיוק הפוך ממה שאנחנו חושבים על קינז כזו, או על קולגן, או על אחד על ההמוגלובין שמלמדים. אז צריך לעשות איזה סוויץ' מחשבתי ולהגיד, כל מה שלימדו אותנו הוא דווקא לא נכון לנוירופפטידים. הם משתנים, הרצף לא כל כך חשוב, כאילו יש פה המון תכונות רכות שהן הפוכות, אז כל מי שרוצה ליישם את מה שעובד נהדר לחלבונים, נופל בפח. זה לב הסיפור. ועוד דבר גם זה שזה כמו בפרוקריוטים, ביוקרטים זה, מה זה הדבר הזה שיש לך מרצף שהוא נחתך לחלבונים שונים או כמה עותקים של אותו חלבון, זה לא דבר מוכר למעשה, זה משהו שאנחנו רואים בחיידקים ופרוקריוטים, לא רואים את זה, מה זה הדבר הזה שאצל בני אדם, זה חלבון אחד יסונדס פעם אחת ואז יפוצל ל10 עותקים של עצמו. זה לא, לומר שזה לא סטנדרטי זה underestimate. אז מה שאנחנו חיפשנו זה היה דברים על בסיס דמיון מבני. שמה זאת אומרת? נגיד לדוגמה שאם אני מחפש חלבון שמה שעושה זה לסתום רצפטורים, אז הוא כזה נגיד עם הרבה חומצות ארומטיות גדולות ונפחיות. או במקרה של הנוירופפטידים, יש תכונה שנשמרה היטב מאוד, שזה עניין שיש יש רק 7 או 11 אנזימים שעושים חיתוך חלבונים שנועדו לעיבוד post-translational modification לאחר שתורגמו. יש מעט מאוד אנזימים שחותכים את זה, ומה קורה כשיש לנו מעט אנזימים והם שבורים? הם מזהים באפיניות מאוד גבוהה. כשאנחנו מחפשים משהו, אנחנו אוהבים את זה מאוד. כי זה מתכוון שאני יכולים לחפש, כאילו, יכולתי לחפש, בעיקר דברים שעליהם KOR, שתי דברים, KOR. כאילו היה גם עוד איזה מוטיב של משהו AR, KOR, ו-KOR זה ליזין או ארגנין. סתם אם זה מעניין מישהו שזה חומצות אמינות שהן טעונות חיובית אם אני לא טועה. אז מה זה מתכוון? זה מתכוון שאנחנו יכולים לחפש, תנו דוגמה, אם אני רואה חלבון ויש לו אתרי חיתוך כאלה, אז זה מעולה. אני רואה שיש לו לפחות שתיים מהדברים האלה, גם מעולה, זה מתכוון שהוא נחתך, זה מתכוון שיש סיכוי מצוין, לא אם אין לו את זה, אז זה סיכוי ממש אפסי שהוא יהיה נוירופפטיד, אבל אם יש לו, אז זה כבר מתכוון שזה סינן החוצה לא מעט. אז זו תכונה לדוגמה שאני מבחינת כל הדברים המבניים.
חיפשנו גם על עוד דברים בסיסיים, על העניין של תדירות של חומצות אמינו שונות, על של ביגרמים, מה זה ביגרם? זה פשוט שילובים שונים של שתי אותיות של חומצת אמינו, 20 כפול 20. כמה פעמים יש A, B או A, C, B, C, C, B, בלה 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 בלה. שזה, שוב, זה משהו שהיה אפשר ללכת גם ל3, אבל חשבנו שזה כבר קצת מאבד יותר מדי רעש. 3 פשוט הרוב היה לנו לא מופיע, כי זה כבר 8,000 צירופים, אז אנחנו מדברים בעולם שכל חלבון הוא באורך 100, הרוב זה יהיה שם ריק, זה לא עוזר. אבל רק אני אגיד שזה כבר, באופן מאוד מאוד מפתיע, כבר שתי חומצות אמינו, די-פפטייד, מאוד מאוד אינפורמטיבי. אפשר היה אפילו, כן, אם היית עושה עקומה של כמה זה שונה מסתם ההתפלגות הבלתי תלויה שלהם, כאילו הסיכוי של זה כפול הסיכוי של זה, היית רואה שיש ממש שונות גדולה. על ההתחלה עשינו ניתוח סטטיסטי של 8 תכונות הראשונות, וראינו שהיה מובהקות סטטיסטית והתפלגות שונה ושאר תכונות, שזה באמת יש שם שונות בין ההתפלגויות השונות. כשמה היה הרפרנס שאתה אומר התפלגות שונה? ניורופפטידים לעומת לא ניורופפטידים, לאיזה מבחר. בנוסף לזה יש לנו עוד כמה מדדים גרייבי, שזה כמה זה הידרופובי או הידרופילי, הארומטיות, חומצות אמינו ארומטיות, כאילו גדולים, נפחיים, קשים. ולמה אתה קורא לזה שכל אלה זה רק אחד? בגלל כל אחד הוא רק דאטה פוינט אחד. שקורדינט אחת אמינו אסיד פריקונסי זה 20 פיצ'רים. נכון, נכון. ולמה אבל ב-PI זה לא... זה ערך אחד. זה ערך אחד פר חלבון. כן, כן, זה ערך אחד. ה-PI זה הנקודה באמצע של ה... כמה קורדינט בווקטור? כן, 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 בדיוק. באותו סיבה שהביגרמים זה 400 פיצ'רים, ואורך הרצף, פיצ'ר אחד. האינסטביליות זה מדד מסוים לגבי, שמסתבר שהוא ידוע של עד כמה חומצה אמינית, עד כמה חלבון יציב ששמים את זה בתוך הדנובה, בתוך הטסט טיוב, שיודעים את זה גם על בסיס הרצף הראשוני, זה לא משהו מומצא. יש גם מדדים לגבי כמה זה יציב בתוך התא, אבל זה מאוד משתנה בין יוקריוטי לתאים, ליצורים שונים, אז בחרנו לוותר. עוד דבר רק ששווה וזה גם דברים שלא אפשר לחלץ ישירות מהסקוונס. זה הורג אותם. אם זה מישהו סיפר לי שזה ה-turnover number של החלבון הזה, אני לא מעוניינת לדעת. וגם דברים שהם הסתברותיים יותר, שאולי או מנחשים שיהיה לזה קיפול בטא, אז זה לא רוצים את זה. זה דברים שאפשר להגיד, לדעת בוודאות גבוהה מאוד. דבר ששווה לציין, כי כל חלבון שהוא מופרש ועובר עיבוד בגולג'יה, גולג'יה זה האזור בתא שבו עושים עיבודים שונים לחלבון לפני שהוא מופרש, או גם בתוך התא, אני מניח שהרוב כבר שכחו את זה, אז אין עם זה. קיצור זה שזה עובר עיבודים שונים. בכל מקרה, אז שכל החלבונים שנשלחים לשם, עוברים לשם, וגם כאלה שהם סקריטד פרוטינס, יש עליהם סיגנל פפטייד, שזה פשוט רצף קטן שמודבק על זה, ממש כמו אנטנה. וגם שזה דבר שאנחנו לא שמנו כתכונה, אבל זה כן היה מאוד שימושי לצורך זיהוי. שאם אנחנו נחפש אחר כך בהמשך רצפים חדשים ונראה שיש להם או אין להם, זה מאוד מאוד משמש כלי עזר טוב לקורס ולידציה. אתם הבנתם את זה? כל הנאופפטידים הם גם סקרטורים. כולם. זאת אומרת, חייב להיות להם ER, כאילו סיגנל פפטייד. לעבור ל-ER, גולג'י, תודה. עוד תכונה אגב זה העניין של אוטו-קורולציה, שזה, אוקיי, אני לא יודע אם אני יודע את זה, יודע. אוקיי, שיש לנו קואות, שנגיד שכל קו זה סיגנל, שזה אחד. זה לא, בין אם זה שנדלקתי את האור, או בין זה שיש לי אתר חיתוך. אז עוד שיש לו אוטו-קורלציה גבוהה, זה מתכוון שיש לו תיאום גבוה עם עצמו. באופן הכי פשוט זה שלזה יש מידת אוטו-קורלציה גבוהה. זה אין. כאן זה יכול להיות רעש. כאן אולי יש יותר פעמים, אבל לא רואים לזה צורה, מבניות. זה קצת קשה להסביר, אבל בעצם זה עניין של כאילו אוטו-קורלציה, זה שאתם רואים שיש לזה צורה מאוד קשורה. דווקא את הדוגמה למטה, פיזרת אותן בצורה די אחידה, אז לכן הם אוטו-קורלייטד גם. זה עדיין, כן, אבל זה דווקא יחשב יותר נמוך, בגלל שיש, זה כאילו שזה שאני רואה אות כל דקה,
זה לא כל כך חשוב. זה שאני רואה 20 אותות כאשר אני רואה פיל ורוד, אז יש סיכוי מצוין שמזה אני אמצא שזה ניורון שמזהה פילים ורודים, או ג'ניפר רניסטון, אם מביא דוגמה מניורו. עוד תכונה, קרוב לסוף אני מבטיח, זה עניין של אנטרופיה, שזה פשוט עניין עד כמה זה עקבי. שאם אנחנו רואים שאם יש משהו ואז הוא כמעט ולא מופיע הרבה זמן, ואז כן מופיע, או שהוא מופיע מאוד צפוף, או שבכלל לא, בין החומצות האמינושונות זה גם שימושי. ועוד דבר שעשינו, זה היה תכונה קומבינטורית מאוד נחמדה שמיכל הציעה, שזה משהו שנראה K-MERS, שאנחנו לקחנו את החומצות האמינו. אם זה KR או RK או KKRR זה 1, אחר כך אם זה K או R בנפרד זה 1, וכל השאר הם 0. ואז פשוט לעבור על כל הקומבינציות השונות וכמה פעמים כל אחד מופיע. אז אם יש לי נגיד K, R, P, P, G, אז יהיה לי 1. טוב, טכנית במקרה הזה 1 ו... 0, 0, 0, 0. ואז אני עובר לדבר הבא. ואני בודק מה יש כאן, ואני סופר את הקומבינציות השונות. ועשינו גם קצת חידוד של זה, שגם הגדלנו בחלק שגליצין זה 1, או פרולין זה 1, ושזה השתמשנו בעצם, או שכל החומצות האמינות טעונות זה 1, ושלבדוק את העניין הזה של השילובים השונים. כי נגיד זה מאוד לא סביר שלנו אתרי חיתוך ביחד עם פרולין, כי פרולין תקוע. דבר הנוסף זה היה של להשתמש במוטיפים, שזה צורות מסוימות, כמו הדוגמה היא של האתר חיתוך וגליסין, פרולין, בלה בלה בלה, ועוד גם דברים כמו נגיד מוטיף ידוע על אתר גליקוליזציה של גליסין קשור לקצווי ה-N, בלה בלה בלה, ועוד דבר של המדד האליפטי, שזה חומצות אמינו אליפטיות שנמצאות, יחסית לנפח, בלה בלה בלה, בלקי. ועוד גם כמות של אתרי החיתוך ביחס לאורך, כאילו שוב כל המספרים כאן הם אחוזים או ביחס לאורך החלבון. אז רק אולי מילה אחת כללית, כי אני חושבת שסיכמת את זה טוב ואני לא רוצה שנתעכב על זה יותר, אבל רוב החוכמה בכל הדברים האלה זה הדף הזה. כי אם תפסת את התכונה, אם הסתכלת על מספיק דוגמאות, הסתכלת בעיניים, ומצאת משהו שהוא פאטרן או איזה, אתה מנסה לפרמל את זה בדרך שהיא תהיה מוכלת כאן, אבל את הדרך שבה אתה מפרמל היא צריכה לתפוס איזושהי תכונה חסויה כזו. ואם אתה עושה את זה והיטב, הרבה פעמים אנחנו לא מבינים מה התכונה, אנחנו בעצמנו מסתכלים ולא למדנו כלום, אבל אם אתה תופס את התכונה ואתה נותן גם למתחרים, כאילו זה, כמו שאמרת, זה יכול להיות לא רק על K ו-R, גם על פרולין וגליצין אתה עושה את אותו דבר, אז אתה יכול פשוט להתחיל לחדד תת תכונות כאן שתופסות הרבה עוצמה. כמה עוצמה אנחנו לא יודעים, כמה השילוב הזה חשוב אנחנו לא יודעים, אבל זה הניסיון שלי מהרבה דברים כאלה שפה לב האומנות. כאילו האינטואיציה צריכה לבוא בדברים האלה. ואני חושבת שבזה קראת המון חומר, המון, וכל פעם חילצת מה אתה חושב שבעצם תכונה שחשוב לתפוס אותה. לפעמים נכון או לא נכון, אבל זה בא מהרבה הסתכלות על דוגמאות. זה גם כיף להיזכר קצת בקומבינטוריקה, אני חייב להגיד. אז מה השלב הבא? עכשיו יש לנו בעצם את המכונה, הכנסתי את זה, השבוע זה היה הרצה הראשונה, ואחרי כמה ימים זה היה הרצה מוצלחת גם. אז מה עושים? זה קודם כל לבדוק קצת על כל הסטים השונים, מה אנחנו רוצים להשוות. הרצות לוקחות המון זמן? 60 שניות. זה תלוי, זה היה 1 או 2 שהתנסיתי בשיטות השונות של הקרן, של הלמידה. היה אחד שלקח קרוב לשעה, אחד של דקות. דקות זה הטווח הרגיל של מה שצריך יעיל. כן, יש גם שיטות יותר מתוחכמות, פשוט איתם אני זה להתעסק בהמשך. מטלב פשוט זה היה הכי פלאג אנד פליי. תלוי דאטה סט, כמה זה לוקח לדברים האלה לרוץ. זה נורא תלוי, מה דאטה סט? דאטה סט, אם הוא רוצה מהר, הוא מתכנס מהר למפריד, הוא לא מתכנס מהר. בפרמטר מסוים הוא לא הגיע להתכנסות. אז הוא לוקח את זה, הגדיל פי 300 את הרם. יש לו איזה אינטרנט, כן, ברור. ועכשיו כאילו שלב זה באמת לבדוק עם הפוזיטיב ונגטיב. אבל בעצם מתכוון עם פרמטר מסוים, כאילו... חלבון מסוים, אחד? לא חלבון. משקל שהוא לא יתכנס... אז אני הגדלתי את כמות האיטרציות פשוט שם. יש גם עוד דברים ששיניתי במתמטיקה, אבל זה כבר בקטניות.
כפי שנאמר, אז כאילו השלב הבא זה באמת לבדוק לסטים. נגיד אני לוקח את באמת סט שנגיד של כל החיות, או כאילו כל היצורים עם ניורופפטיד והסט שלו, שזה השלילי זה בעצם not near a peptide, ובהתפלגויות אורך יחסית דומות, דגימה קטנה. אנחנו לא הולכים לבדוק את כל ה-890,000 או מה שזה לא היה. אנחנו בודקים בערך 1,000-2,000, משהו כזה, שמשווים את זה לכאילו כמה מאות. שבסט הזה יצא למספרים מאוד יפים יחסית, של בערך 83-85% של גם בפוזיטיב וגם מבחינת היכולת שזה לעשות דיטקציה בבין החיובי והשלילי, כלומר בערך 13-17% של הפוזיטיב. אז אתה יכול להכין כזה רוק קרבס כאלה? לא, כן, סקור. נכון. ו-SVM. זה רק כן לא. אומר כן לא, איפה יש רוק קרבס? מה? אין לך, אתה יכול לשחק עם פנים. לפחות איך שאני מבין. אם הוא רק אומר כן ולא, ואין לך איך לשחק עם ה-false discovery rate שלו, אז זהו. אפשר לשחק עם אחד מהפרמטרים של כמה הוא ליברלי או קונסרבטיבי, אבל אני לא חושב שזה ייתן המון. כן, הבנתי, אוקיי. כן, כאילו, אבל בעצם סביבות ה-13-15% של false positive, false negative, שרצנו על הסטים הידועים, שגם עוד קצת ניסיונות של להריץ בתוך הפיל השנים, כלומר, לבדוק רק אצל המניוטים, כמה זה מזה המניוטים, והסגנון זה רץ פחות או סביבות ה-76%, חוץ מאשר בקנידריה. במדוזות ואלמוגי ים יש להם ניורופפטידים, שאני באופן אישי זה היה לי ממש מגניב, כי זה כאילו, כי זה בועה מרחפת, בסך הכל, כאילו מדוזה וזה אין להם מוח, יש להם מערכת עצבים, ומסתבר ששם זה מצליח גם לזהות באופן מאוד מאוד יפה. כמה פוזיטיב היו לך בכלל? היו רק איזה 11, זה זהה 9 מתוך 11, ומתוך ה-160 של הנגטיב סט, רק 2 זה טעה בהם. אתה אומר שזה זהה 9 מתוך 11, הכוונה היא שלא למדת עליהם? כאשר עשיתי קרוס ולידציה של ה-leave one out. זה one leave one out. כן, ושם המספרים שאמרתי עכשיו של ה... כאילו קרוס ולידיישן, correction rate answer. אוקיי, זה תוצאות אחרי שדיברת איתי על זה. אז יפה. זה יפה, תוצאות מעולות. ממש. כן. ממש. מדהים. אז כן, זה כאילו, ואז השלב הבא זה יהיה באמת לבדוק עם נגטיב סט שונים, נגיד לבדוק עם חלבונים מופרשים, או כאילו דוגמאות יותר קשות של לראות אם זה יביא לנו מכונה שהיא יותר חכמה, ולבדוק אותה על גבי הסטים האחרים, לראות אם היא חכמה יותר למעשה. לאחר מכן, מגיעים לשלב היותר מעניין, שאוקיי, יש לנו מכונה, היא אומרת לנו שהדבר הזה, האפור הזה זה פיל, אנחנו רוצים לראות אם זה באמת פיל. אז קודם זה לעבור לשיטה קצת יותר חכמה של Machine Learning שנקרא Boosted Stumps Classifier, שבאופן הכי בסיסי מה שזה עושה זה במקום להתחיל לרוץ סתם על אגרגסיה, זה מריץ את זה,